אנחנו מצווים להזכיר יציאת מצרים כל יום ויום, גם בשחרית וגם בערבית. אנחנו מצווים להזכיר יציאת מצרים בקידוש, כך אומרים חז"ל, צריך להזכיר בקידוש. למה לא מספיק שאנחנו מזכירים יציאת מצרים בפסח? ליל הסדר יש מצווה לספר ביציאת מצרים. יש לנו גם סוכות שאנחנו יושבים זכר ליציאת מצרים, שהקדוש ברוך הוא הושיב את עם ישראל בענני כבוד. למה צריך כל הזמן להזכיר יציאת מצרים? התשובה היא שטבע האדם, כשעובר זמן הוא שוכח. אנחנו צריכים לזכור כל הזמן, לזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, וזכרת למען תזכור. התורה חוזרת על זה הרבה פעמים, לשנן לעצמנו. ואני אספר סיפור שמספרת הגמרא. הגמרא מספרת שהיה יהודי בשם ניקנור שתרם שערים מנחושת לבית המקדש בבית שני. הוא עשה את השערים באלכסנדריה במצרים, ואז כשהוא חזר דרך הים הייתה שערה גדולה, והם השליחו שער אחד לים, וכשרצו להשליך את השני הוא בכה והתחנן והיה מוכן למסור את נפשו על הדבר. ואז קרה נס והים נרגע, וכשהם הגיעו לחוף אקו הם ראו את הדלת שהם זרקו לים שהיא הלכה אחריהם כל הדרך. חז"ל אומרים שאחרי שקבעו את השערים הללו מנחושת בבית המקדש, שינו את בית המקדש בזמן המלך הורדוס ועשו את כל השערים מזהב, חוץ משער ניקנור שהשאירו אותו מנחושת בגלל שקרה בו הנס. מה זאת אומרת? בסדר, קרה בו הנס, אבל הוא מנחושת, זהב יותר יפה. אנחנו רואים כאן שאנחנו צריכים לזכור את הניסים של הקדוש ברוך הוא כל הזמן. כשאנשים רואים כל השערים מזהב ורק זה מנחושת, הם מבינים פה קרה נס, וכך אנחנו יכולים לזכור את הנס של הקדוש ברוך הוא. ועוד, שער מנחושת שקרה בו נס הוא הרבה יותר יפה משער מזהב שלא קרה בו נס.